היה לי הכל. כסף, עושר, שמחה חיים. היום אני כלום. נולדתי בספרד, חייתי בדרום אמריקה. באתי לארץ ב-84. התחתנתי ב-93, ונולד לי את הבן הראשון, אבל הבכור. פתחנו מסעדה. אני עבדתי גם בעבודה שלי בבית הסיקוק. הייתי עובד גם במסעדה. קניתי בית בכרמיאל. נהננו. היה חיים טובים, חג זה היה חג, אושר בבית. כל מה שמישהו רוצה, היה בבית הזה. זה היה הבית. אתה מגיע הביתה, אתה מריח אהבה. איי, קשה לי. קשה לי לחשוב על זה. הוא היה הכי טוב. הוא היה הכי טוב, הוא היה חיים. היה לי הכל. היום אני כלום. התגרשתי, נשארתי את החלק שלי, חלק של הבית ושל הילדים שלי, והחלתי לגור בשכירות, אחרי זה שאני חליתי. לא יכלתי לעבוד יותר. אין לי כסף לתרופות, והמצב שלי יידרדר. פתאום אין כלום. אין לך לא חברים, אין לך לא אוכל, אין לך לא מים. לא היה לי מקום, לא היה לי מקום איפה ללכת. החלתי להיכנס למקלט, לא רציתי. התביישתי לבקש עזרה. אז הלכתי ללכת לפארק. ישנתי בחוץ. תשמור עליי מפניי. הגעתי למצב כל כך קשה שלא היה כלום. פה שמתי את האויל. זה היה שולחן של שישי שבת. פה אכלתי, פה ישנתי, באמצע גשם, לא גשם. לא היה לי אוכל, לא היה לי כלום. לא הייתי מבקש מאף אחד. רואה את העץ הזה, שמתי חוט ורציתי לבלוט את עצמי. אמרתי לו, אם אתה אוהב אותי, קח אותי, אל תיתן לי לסבול. לא רוצה לסבול. להיות לבד זה מוות. אני מפחד מהחגים, כי אין לי אף אחד. ומי אני עושה את החג? מיליון אנשים בישראל חיים מתחת לקו העוני. כל אחד יכול ליפול לתוך מעגל העוני. מחלה יכולה להביא בן אדם לזה שתוך איקס זמן כל מקורות הכסף שלו ייגמרו. זה קשה מנשוא. בפתחון לב יש באמת מימוש, התגשמות של אמירה שאנחנו מאוד נוהגים להשתמש בה. עם ישראל ערבים זה לזה. אין לי כסף לתרופות היום. אין לי כסף אפילו לשלם את השכירות. שמעתי פתחון לב דרך עובדת סוציאלית. כל השנה עוזרים לי, כל השנה עוזרים לי לנסוע למזון, בגדים, חולצות, מכנסיים. פתחון לב פה בכרמיאל נותן לי חום, נותן לי בית. זה אחלה בית. בא להתנדב, נותן עזרה לאנשים, גם במזון, גם בבגדים. איפה צריכים אותי, אני נמצא שם. נתתי משהו ממני בשביל אנשים אחרים שאין להם. נותן לי את הכוח הזה להמשיך הלאה.